חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל והיום נעשה סקירה על מכונת שיוף רב תכליתית מירקה דרוס 5 650 CV. כאן בתוך הארגז יש לי את מכונה עצמה, כבל הזנה, דמפר פד של 5 מילימטר, דמפר נוסף של 10 מילימטר וחבילה של רשת ליטוש אברנט. אז ככה, מכונה הזאת נוצרה בפינלנד, מירקה זה חברה רצינית מאוד. רוב השוק שלהם זה פחחות רכב ונגרות. המכונה הזאת נוצרה לפחחות רכב, משתמשים בה לליטוש של שפכטל, של צבע קיים, של פריימרים, של חומרים קשיחים. כנ"ל גם משתמשים בה בנגרות, לליטוש של עץ, של כל הרמות, וגם היום משתמשים בה בעולם של צבע בית, שפכטל אמריקאי, ליטוש של לוחות גביס, ליטוש של שפכטל מלא, ליטוש של צבע קיים וכולי. אז מבחינת הנתונים יבשים של המכונה הזאת צורכת הספק של 350 ואט, משקל המכונה קרוב לקילו, טווח עבודה של RPM, כאן ניתן לשלוט ב-RPM, זה החל מ-4,000 סיבוב לדקה עד 10,000 סיבוב לדקה. כאן יש סימון של 5.0, מה זאת אומרת? שיש סטייה מהמרכז 5 מילימטר. מכונה הזאת היא אקסנטרית ואורביטלית. מה זאת אומרת? שצלחת היא גם מסתובבת והיא גם רוטטת. יש סטייה מהמרכז בטווח של 5 מילימטר. יש גם כאלה מכונות עם סטייה של 8 מילימטר ועם 2.5 מילימטר. זה דגם מירקה דרוס 5, סטייה 5, 650 CV. כאן צלחת הזאת ניתנת לפירוק. יש מפתח מיוחד גם של מירקה שמגיע בסט. כאן ניתן לתפוס את הראש ולהוריד את הצלחת. זה צלחת בגודל של 150 מילימטר, ניתן להחליף אותה גם לצלחת של 125 מילימטר לפי הצורך. על הצלחת יש פד מגן. אם אנחנו משתמשים ברשת ליטוש אברנט, זה לא נייר זכוכית, זה רשת ליטוש, אז אנחנו שמים פד הזה שמגן לנו על הצלחת. בנוסף יש פדים נוספים, יש לי פד נוסף של 5 מילימטר ויש לי פד נוסף של 10 מילימטר. מטרה של פד הזה זה ליטוש של אזורים מעוגלים. אם יש לנו משהו מעוגל או משהו עקום, אנחנו יכולים לשים פד ולשאף את האזור הזה עם הפד, אזור עקום או אזור מעוגל. בנוסף, גם אם אנחנו רוצים ליטוש יותר עדין, פד 5 מילימטר אנחנו מתקינים ואנחנו יכולים לקבל ליטוש יותר עדין. נגיד בשיוף של שפכטל, אם אנחנו לא משתמשים פד, אז יש צלחת ממש קשיחה, וכאשר צלחת קשיחה, אם יש איזושהי בליטה בשפכטל, פשוט מכונה עולה על הבליטה וחותכת אותה. היא מיישרת. אם אנחנו מתקינים פד, מכונה כבר לא תחתוך את הבליטה, היא פשוט תעלה על הבליטה ותלטש אותה, תעשה אותה יותר חלקה. למכונה מתחבר כבל הזנה, יש לו כאן סוג של תפסן גם. בשביל להוריד את הכבל אנחנו צריכים ללחוץ על התפסן. וכאן יש כניסה של שואב אבק. תשימו לב שבתוך הצלחת יש חורים. דרך החורים האלה מכונה לוקחת את כל האבק שנוצר במהלך השיוף. עכשיו חיברתי את המכונה לחשמל. כאן תשימו לב יש כפתור הדלקה, לוחץ על הכפתור הדלקה ונדליקה כאן נורה ירוקה. זאת אומרת שמכונה נמצאת במצב עבודה. מבחינת ההחזקה, יש אנשים שאוהבים להחזיק אותה ככה. אני גם בהתחלה הייתי עובד ככה. היום אני מחזיק אותה ככה, שתי אצבעות פה בתוך המכונה. את
האצבע הזאת אני מקפל, משאיר אותה כאן, ופה עם האגודל אני לוחץ על הכפתור. תשימו לב שהכפתור הזה הוא מאפשר לנו להתחיל עבודה יותר לאט ולאט לאט להגביר. אנחנו יכולים לשלוט ב-RPM במהלך הלחיצה על הכפתור. עכשיו יש אפשרות לנטרל את הפונקציה של ההתחלה רכה, פשוט לוחצים כאן פלוס ומינוס ביחד. ועכשיו עם הלחיצה צלחת מיד מגיעה לסלט המרבי, אין את ההתחלה רכה. לחיצה, פשוט מצב של שחור לבן, לחיצה מיד סלט מרבי. ועזיבה מיד עצירה. כאן יש בקר אלקטרוני שנותן לנו את הפונקציה להחליף את זה להתחלה רכה, שנותן לנו גם אפשרות של ברקס, ובנוסף גם בקר אלקטרוני שומר על הספק תפוקה קבוע תחת עומס. המכונה גם מיועדת לעבוד תחת עומס בעבודות קשות, וכמובן מנוע ברשלס וגוף כזה גומי מאוד נוח. מכונה יושבת ביד כמו שצריך, מרגישים שהשקיעו במחשבה. עוד פעם פלוס מינוס ביחד, ויש לנו התחלה רכה. שימו לב, למכונה יש גם ברקס. כאשר אני עוזב לגמרי, היא עוצרת את הצלחת מיד, וכאשר היא עוצרת את הצלחת, תראו מה קורה. אתם ראיתם את הזריקה הזאת? הזריקה הזאת זה כתוצאה מברקס. תראו עוד פעם. הנה הזריקה הזאת. לכן אנחנו אף פעם לא מפסיקים שיוף על המשטח שאנחנו משייפים. אנחנו משייפים את המשטח שאנחנו צריכים לשייף, וניתוק של הכפתור עושים רק כאשר מנתקים את המכונה מהמשטח, בשביל שהסיבוב הזה של הזריקה של ברקס לא יקרה לנו על המשטח שאנחנו משייפים, כי זה יכול ליצור מין חתך כזה על המשטח. אם אנחנו משייפים שפכטל רך במיוחד, זה יכול לקרות שם. בחומרים קשיחים זה פחות חשוב. זה מבחינה הזאת. דבר שני, אני יכול להתחבר עם מכונה לבלוטוס ולראות כל מיני נתונים. בשביל להתחבר לבלוטוס אני לוחץ על פלוס וכפתור הדלקה בו זמנית. עכשיו נורה שמאלית מעובבת, זאת אומרת שמכונה עכשיו מסונכרנת עם הטלפון שלי. יש לי אפליקציה שנקראת מירקה, נכנס לאפליקציה, כאן כתוב דגם של המכונה שלי, לוחץ עליה, ומה אני יכול לראות? קודם כל אני יכול לראות RPM, אני יכול לראות רמת הרטט, ויבריישן ושעות עבודה. בסך הכל מכונה שלי עבדה 16 שעות ו34 דקות. אם אני עכשיו אלחץ, תסתכלו, 10,000 RPM.
כאן אנחנו רואים שרמת הרטט היא מקובלת, אין נזק לבריאותנו. בדרך כלל אני עובד בין 4,000 RPM עד 6,000 RPM. יותר מ-6,000 RPM אני לא עובד, לי אישית לא היה צורך. טכנאי גם יכול להתחבר דרך הבלוטוס למכונה והוא יכול לראות כל מיני נתונים נוספים יותר ממה שאנחנו יכולים לראות. הוא יכול לאתר תקלות, לראות אם מכונה הייתה תחת עומס וכו'. כאן יש לי גם צינור לשואב אבק של מירקה. כאן יש סמל של מירקה על הצינור. צינור מתחבר כאן בקלות וגם מתפרק בקלות. זה צינור אנטי-סטטי, זאת אומרת שהוא לא צובר חשמל סטטי במהלך השיוף. כתוצאה מהשיוף נוצר חשמל סטטי, וצינור הזה לא צובר חשמל סטטי. יש צינורות של שואבים אבק אחרים שהם צוברים חשמל סטטי, ואנחנו מרגישים עקיצות כאלה לא נעימות בידיים. עם הצינור הזה זה לא קורה. צלחת ניתן להוריד, להחליף לגודל יותר קטן, או שכאשר צלחת כבר מתקלקלת ניתן להחליף אותה לצלחת חדשה. כאן מכניסים מפתח. הנה עכשיו זה תפוס עם המפתח. ועכשיו אני יכול לפרק את הצלחת ממש בקלות. תשימו לב, כאן יש שומים. מכונה ניתנת לקיול, אפשר לקהל אותה במידה והיא עושה יותר מדי רטט, או שלקהל אותה בהתאם למטרות שלכם, מה אתם צריכים לשאף. אם אתם עובדים עם דמפר או שאתם עובדים בלי דמפר, תלוי מה אתם משאפים, ניתן לקהל אותה כאן. ועכשיו אני מחזיר את הצלחת למקום שלה. פשוט מכניס ומסובב עד הסוף. כאן עם מפתח ומסובב אותה עד הסוף. מה קורה להרבה אנשים? היכרות שלהם עם מירקה, הם עובדים, סיימו עבודה ואז הם באים מניחים אותה ככה. אז תשימו לב, אם או שאתם מניחים אותה ככה, או שאתם עושים כיבוי, ואז אתם מניחים אותה. מבחינת הרשת ליטוש הברנט, אז אני משתמש לליטוש של שפכטל אמריקאי, נגיד רוקבונד, אני משתמש P240. ניתן גם להשתמש ב-P180. הרשת הכי שימושית אצלי זה P180 ו-P240. נגיד לשפכטל צמנטי או שפכטל גבס, אני משתמש ב-P180, כי שפכטל צמנטי הוא יותר קשיח, ומישהו ששייף שפכטל צמנטי, שפכטל צמנטי שהתייבש בתנאים טובים, לא בשמש בדקה וחצי, שפכטל צמנטי שמתייבש לאט, אחר כך קשה לשאף אותו, אפשר לשבור ידיים. אני לא יודע איך הייתי מסתדר עד אז בלי מכונה הזאת. אני משתמש ב-180, אפילו לפעמים ב-P120. מכונה הזאת משאפת חומרים מינרליים מצוין, שפכטל גבס, שפכטל צמנטי, היא עושה את העבודה ממש מצוין, עובדים, פשוט נהנים מהשיוף. שפכטל אמריקאי, שפכטל רך, נגיד רוקבונד של נירלט, אני כבר משתמש ב-P240, כי שם שפכטל הוא יותר רך, הוא יותר עדין. יש לי פה גם P320, זה אם אתם רוצים לשאף איזה עץ, רעתים, להגיע ממש לרמה של החלקה, ממש רמה הכי גבוהה שיש. יש לי פה גם P600, P800, זה כבר אנחנו השתמשנו בליטוש של סטוקו. חבילה כזאת יש בה 50 יחידות, אני קונה את זה אצל טל ממון, סביבות 150 שקל לחבילה, זה יוצא לי פחות מ5 שקל לרשת. עם רשת אחת אפשר לעשות 10 מטר מרובע חופשי של שיוף. חברים, אז יש לנו כאן חתיכת גבס עם שפכטל מלא.
כרגע אתם רואים הכל לבן והכל חלק. תכף אני הולך לסגור את האורות בחדר, להדליק תאורה מיוחדת לעבודות צבע, ואז אנחנו נראה מה יש לנו שם. אז יופי, עכשיו אנחנו רואים את כל הפגמים, כי הדלקתי תאורה מיוחדת מהצד, ועכשיו אני הולך לבצע ליטוש, ככה בשביל שאנחנו נראה את המכונה בביצוע. כאן אני שמתי דמפר של 5 מילימטר ושמתי גם רשת אברנט P240. שפכטל רוקבון של נרלט, מירקה מחוברת לשואב אבק. אז ניתן לראות את הביצוע שעכשיו הכל חלק, אפילו שייפתי קצת יותר מדי, ורואים שמכונה בלי בעיה הורידה את כל החפיפות שהיו בשפכטל. מבחינת הדגישים לעבודה, תראו, קירות קל לעשות, פשוט מניחים את המכונה, לא לוחצים יותר מדי, לא צריך ללחוץ יותר מדי, היא יודעת לעשות את העבודה לבד. נטו משקל של המכונה והצמדה עדינה, ואתם משייפים את הקיר. קירות קל לעשות. לעשות תקרות יותר קשה, למה? כי בתנועה כזאת השריר כאן בכתף נתפס מיד, ובעבודה הראשונה של התקרה, בעבודה שנייה אפילו אתם תרגישו שהכתף כאן נתפסת. פשוט ברגע הזה חשוב להפסיק את העבודה, לנוח, כי אם אתם תעבדו במצב ששריר שלכם תפוס, אתם תתחילו לעשות כל מיני פגמים בשפכטל, כל מיני חתכים, אתם לא תנתקו מכונה בזמן. ברקס יכול לעשות לכם איזושהי חתך. תקרות יותר קשה לעשות, אבל מסתגלים. קירות לעשות קל, פשוט מניחים ובאמת נהנים מהשיוף. מבחינת הפינות, תראו, יש אנשים, יש בעלי מקצוע, נגיד שצריכים לשאף פינה, שהם מגיעים עד הפינה, הם מניחים כאן מרית, בשביל להגן על הקיר הזה ועל הפינה הזאת, וממש עם המכונה מגיעים עד המרית, ממש מתנגשים בה ומשייפים את הפינה. יש בזה יתרון, כי זה עבודה יותר מהירה, ויש בזה חיסרון. זה דופק את הצלחת של המכונה, וכל כמה זמן אתם תצטרכו להחליף את הצלחת. כי יש תנועה אקסנטרית, וצלחת מתנגשת עם המרית, או שהיא מתנגשת עם הפינה, וזה הורס את הצלחת. כל כמה זמן תצטרכו להחליף את הצלחת. אני פשוט כאשר משאף, אני לא מגיע עד הפינה, אני מגיע כמעט עד הפינה, ואת הפינה עצמה אחר כך אני עושה עם מירקה אנדי קיט, ידני. באמת, אפילו עדיף שיהיה גם את הדרוס וגם את האנדי קיט ידני לפינות. זה מבחינת החוות דעת האישית שלי ודגישים לעבודה. חברים, אז אנחנו נסכם. מכונת
שיוף וליטוש מירקה רב תכליתית, מתאימה לכל סוגי של ליטוש, של חומרים קשיחים וגם של חומרים רכים, מתאימה לפחחות רכב, לנגרים, לאנשי גבס, לאנשי צבע, לשפכטליסטים, לאנשי שיפוץ שעושים שיפוצים ויש תיקונים פה ושם. ניתן לעבוד בלי מאמץ, ללטש ברמה גבוהה, הכי חשוב גם בלי אבק. שואב אבק תעשייתי לוקח את כל האבק פה דרך החורים, דרך המש, אנחנו עובדים נקי, לא מזהימים את הסביבה, לא נחנקים מהאבק, עובדים נקי. כל הפרטים לגבי רכישה ויצירת קשר אני משאיר בתיאור מתחת לוידאו. ניתן ליצור קשר עם טל ממון, לדבר איתו ולבצע רכישה. כמובן ניתן לרכוש אותה בנפרד, ניתן לרכוש אותה עם צינור של שואב אבק, אפשר גם לרכוש שואב אבק של מירקה, כמובן כל האביזרים הנלווים, כריות דמפר, רשת ליטוש אברנט, ניתן לקנות מירקה בנפרד, ניתן לקנות אותה בתוך הקייס, כמובן שם אתם יכולים למצוא הפרטים ולרכוש לעצמכם סט הכי מתאים, מה שאתם צריכים. הסרט שלנו נגמר, אם אהבתם את הסרט תשימו לייק, אם יש שאלות תשאלו בתגובות מתחת לסרט, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל לעשות עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.